Next poet is he's actually read, he's the only person apart from me, I think, who's read every stanza. It's Yoav Itamar, I think a true Tel Aviv poet. Thank you very much. This evening is going to be the opposite of Thanksgiving. I'm going to read you a couple of poems on unhappy families. המסעדה של ניסים נמצאת בקצה האבדון. תחנה נשכחת של אוטובוסים לצפון. הוא עובד קשה, הוא אוכל קדחת. עבריינים מאיימים לסוף לו את התחת. אבל ניסים הוא טוב לב ונאחז בציפורניים. לקוחותיו המעטים אומרים שבחיו כמיים. כל חתול בודד יקבל כאן כוס חלב, כל יד כושלת יקבל כתף וגב. אז כשניסים יצא את הגולם, הומלס רועד על סף ביתו, בלי דברים ועומר הוא הכניסו על תוך ביתו. הוא גמל אותו מוולקה, מעישון ומסמים, הוא הכניס אותו הביתה כאחד הילדים. אך בשעת אחר הצהריים של יום שישי אחד, ניסים השאיר את עוזרו הגולם במסעדה לבד. נכנס עבריין והציע פרוטקשן, הגולם אז נכנס לפעולה והתחיל האקשן. הגולם שחט אותו, הרג אותו עם בקבוק של בירה, זרק אותו בתחנת האוטובוס העירה. הגופה שם דיממה את כל דמה הגירה, ואת תנאי הגופה אמו שוב לא הכירה. הוא רחץ ידיים ושרף את הבגדים, הוא בא לארוחת שבת כאחד הילדים. ניסים ראה את העצב בעיניו, והגולם סיפר לו מה עשה עכשיו. ניסים לעצמו חשב, טוב, לא נורא, לא סיפר לאיש, לא הזיק את המשטרה. כשחבריו של העבריין מצאו את הגופה, אז באותו הלילה המסעדה נשרפה. ניסים נכנס לדיכאון והסתגר בבית. הוא לא ישן ולא אכל אפילו זית. הגולם אז ניסה לאנוס את ביתו, וניסים אז הרג אותו ממש בביתות. הגולם לא נע, קיבל את מותו בהכנעה, וניסים אז הבין כי באה השעה. נגמרו חייו מלאי הסבל, ניסים תלה את עצמו מהתוש בחבל.